ההופעה מתחילה! איזה ריח נעים שיש לחתיכת הסבון הזאת. הרשו לי, meine Damen und Herren, לגלות לכם סוד קטן. כל אחד מכם יקבל במתנה עוד לפני תום ההופעה שלנו חתיכה כזאת. אף אחד מכם לא יצא מכאן בלי ההפתעה הקטנה שלנו, לא. וסוד אחד נוסף, זו לא סתם חתיכת סבון משובחת, זהו כרטיס כניסה לכאן, אל מעבר למסך הזה, אל מאחורי הקלעים של הקרקס שלנו. שם מחכה לכל אחד מכם הפתעה נוספת. אבל הפעם לא קטנה, אלא מעט מאוד גדולה! רגעו רבותיי, אין לכם מה לדאוג. יש מספיק סבון לכולם, וכן כמובן שאם נשמור על הסדר, ההופעה תעבור בצורה עליזה והומנית. מאסטרו. Frühling wird in die Heimat kommen, schöne Morg, wie's einmal war. Ein neuer Frühling wird in die Heimat kommen, alles wird so wunderbar. Und man wird wieder das Lied der Arbeit singen, gerade so, wie's einmal war. Es geht im Tritt und im Schritt, auf das Herz wieder mit. Und dann bricht ein neuer Frühling. אתמול סיפרו לי בדיחה חדשה. פרידריך אומר להנס, לאשתי יש תחת כל כך גדול, בשביל לשבת היא צריכה 2 כיסאות. הנס עונה לו, ולאשתי יש תחת כל כך גדול שהיא צריכה ספה. פתאום יורגן אומר, ולאשתי יש עיניים כחולות. אז מה? כל השאר תחת! Schlafen und quälte mich herum. Da meinte die Frau... Nun sei doch nicht dumm. Da nimmst du das lustige Lummelbuch, da schläfst du gleich ein. Und du wachst nie mehr auf! כן, רבותיי, זה ההומור הגרמני הישן והטוב שלנו, כן. אבל ברור לנו שאתם היהודים שונים. ברור לנו שלכם יש הומור שונה. הומור יהודי. לכן הזמנו לכאן במיוחד עבורכם ליצן יהודי אמיתי. זה אבא שלי. אכטונג! meine Damen und Herren, קהל נכבד, להטות יחיד ומיוחד, בנידה! meine Damen und Herren, קהל נכבד, אדם שטיין, אדם בן כלב! אדם שטיין היה פעם בעליו של הקרקס הנהדר הזה, אבל מה לעשות? על פי חוקי הרייך הנצחי, אין כלב רשע להחזיק ברכוש פרטי. ולכן אין יותר לאדם קרקס. לעומת זאת, יש לו עכשיו ידיד. ידיד טוב ונאמן. קבלו אותו! ידידו של אדם רקס טוב הלב! הם אוכלים יחד,
ישנים יחד, רקס ואדם, אדם ורקס. רקס, אתה רוצה עצם? בתיאבון, רקס. רקס, איפה אתה? אבל רקס לא רוצה את העצם. ואתה, אדם, אתה רוצה לאכול? אנחנו לא שומעים, אדם. כן, אדם, אתה מאוד רוצה לאכול. אז אולי רקס יתחלק איתך בעצם שלו. בקש ממנו, אולי. כן, אדם, רקס יתחלק איתך בעצם שלו, אבל אתה תצטרך לעבוד בשביל זה. לעבודה, אדם. אנדי, ארבייט! meine Damen und Herren, קהל נכבד, להטוט יחיד ומיוחד במינו. כלב יהודי על חבל גרמני, או מה יהודי יעשה בשביל עצם. שימו לב, עצם, קערה, טיפש. אתה מוכן, אדם? לעבודה. הרווחת את העצם שלך! ועכשיו, מי רוצה לקבל ראשון את חתיכת הסבון שלו? נו. ובכן, מי הם? מי הם האורחים שלנו? מי הם אלה הרוצים לגשת אל מעבר למסך הזה? אין זרים בקרקס שלנו. כולנו מכירים זה את זה. לא מדובר כאן במפגש מקרי של אנשים מהרחוב, לא. אנחנו מכירים ואוהבים את הר וולפוביץ'. ואת האחיות שווסטר הנפלאות. ואת ידידנו ארתור פיין ואת אשתו הנחמדה. וכמובן, את הנחמדה מכולן, המקסימה מכולן. אל תתביישי, פראו גרטכן. סליחה. לא נורא. קבלו אותן! אשתו של אדם גרטכנשטיין,
ובתם המתוקה, רות! ובכן, מי רוצה לקבל ראשון את חתיכת הסבון שלו? ארתור פיין מאוד רוצה להיות ראשון, אבל ארתור פיין הוא ג'נטלמן, וג'נטלמנים כידוע נותנים את זכות הקדימה לגברות. נכון, לגברות. בבקשה, פראו פיין, ביטה מאסטרו! Ein neuer Frühling wird in die Heimat kommen. Schöne Morgen, bis einmal war. Ein neuer Frühling wird in die Heimat kommen. Alles wird so wunderbar. Und man wird wieder das Lied der Arbeit singen, gerade so, wie es einmal war. Es geht im Tritt und im Schritt auch das Herz. אדם, לעבודה. So gern für mein Leben. Wegen mir kannst alle Tage Würstel geben. Von allem behalten Sie doch nachher die Form. Und das finde ich auch so enorm. אמא, גם אני רוצה לשם. שקט, אבא יודע לאן ומתי אנחנו צריכות ללכת. כן, כולם יגיעו אל מעבר למסך הזה, אחרי שיקבלו את חתיכת הסבון שלהם. ובינתיים, רבותיי, ההצגה חייבת להימשך. אתם תחכו לתורכם, ואדם המצחיק שלנו ימשיך לבדר אתכם בשטיקים היהודיים שלו. הרי הוא לא רק ליצן, הוא מוסיקאי, הוא גם נביא וקוסם, קורא מחשבות ומגיד עתידות. נכון, אדם? אתה תחזה עכשיו לקהל הנכבד את עתידו? נו, מיד ידליק אדם ירח וכוכבים בשמי גן העדן היהודי שלכם, ואנחנו מהעידן המודרני נמצא את עצמנו בפלסטינה. בואו נקרא לה, איך נקרא לה? בואו נקרא לה ישראל, הארץ המובטחת. אדם. לעבודה.
אדם. נו. אדם. תראו, זה אבא שלי! אדם, בוא ניסע לפלסטינה, אדם. בוא ניסע לישראל, אדם. במכון של מסז'נין, ששון ושמחה. הנביא הנובח חזר למלונה. אדם שטיין המסכן איבד את הצפון. נובח. נושך. ומשתין בסלון! הרופא עצבני. האחות במיוחד. אדם שטיין, רבותיי, הוא חולה מיוחד. הוא מכיר את כולם כאן, לפני ולפנים. את הדוקטור לפני! את האחות מבפנים! במכון של מסז'נין דואגים לחולה. יחס אישי וטיפול מעולה. בבוקר מסאז', התעמלות ומקלחת. בלילה חשמל. וחוקן בתחת. אדם שטיין, אתה נמצא במכון למנוחה ולתרפיה על שם רבקה צזלין. אתה מזהה אותנו. הוא לא מבין שום דבר. הוא לא מבין שום דבר! שלום, אדם. אתה מזהה אותי? אתה לא רוצה להגיד לי שלום? זאת אני, ג'ני, הבתולה ששכבה איתך כמו זונה. אדם, ענה לי! ג'ני, צריך להיזהר איתו. אתמול הוא ניסה לנשוך את בעלת הבית שלו. בלי שום סיבה. שקט, אני יודעת מה אני עושה! דרך אגב, אדם, מה היה לך עם הכלבה הזאת? עם בעלת הבית הקשישה שלך? הרי היה ביניכם משהו? אדם, ענה לי. הייתה ביניהם יזיזות אמיצה. זין זין. מאז שעזבת, אף אחד לא נגע בי. הייתי כמו גבייה. שכחתי איך עושים את זה. חיכיתי לך, אדם. חיכיתי שתגיד לי כמו פעם, סזמי ייפתח, סזמי ייפתח. אדם, תגיד לי כמו אז, סזמי ייפתח. איזה כלב אתה. סליחה. סליחה, מר שטיין, סליחה. אני יודעת שאסור לי להגיד על ידך את המילה הזאת, ובכל זאת, אתה כלב! אתה כלב בן כלב! לא תצא מכאן יותר, כלב. הפעם אתה כאן לתמיד.
הנביא שוב איתנו. אני מוחה! אדם שטיין הוא נביא שקר! מר שטיין, אפשר לקבל אוטוגרף? כאן בבקשה. תחזבי אותו, אשתה, רק דברים יש לך בראש. חיכינו לך, אדם, כל כך חיכינו לך. ידעתי שהוא יחזור היום. הלילה בא אליי מלאך והתיישב על המיטה שלי. מעניין מאוד. ומה עשיתם? דיברנו, רק דיברנו. הוא אמר לי, רחל, רוחלה, היום הגדול קרוב. אדם יחזור, והוא חזר. הנביא שוב איתנו. אני מוחה! הוא יבשר את ההתגלות. אדם יביא לכאן את אלוהים. כמו שנאמר, אדם פעמה ושמע וייתן קולו. אדוני יבוא משם. לא. משם. לא. אדוני מן המדבר יבוא. וכולנו נצא לקראתו. אני מוחה! אדם שטיין הוא נביא שקר! אני גנב הקטר ראשי! איפה אלוהים היה כל השנים האלה? איפה אלוהים בכלל היה כל השנים האלה? איפה אלוהים היה כל השנים האלה? שקט! אל תשמע! איפה אלוהים היה כל השנים האלה? קפץ לקנות סיגריות. דובק. בכיס. Herr Wolfowitsch, Herr Fein, Frau Schwester, Fräulein Schwester, ארמסטרונג! חזרתי אליכם, פסיכים, אדם שטיין, שוב אתכם. גוטן טאג, הר דוקטור גרוס. אתה שוב כאן, אדם? עדיין לא בגיהנום? מה יש לי לעשות שם, הר דוקטור? ללמוד דרך ארץ, אדם. אדוני יודע היטב שלי זה כבר לא יועיל. הר פרנקנשטיין התגעגע אליי. כן. אני התגעגעתי. נכון, אדוני התגעגע, אני קורא את זה בעיניו היפות. אם כך, אני כאן מפני שהר דרקולה השתעמם בלעדיי. לא, אדם, אתה כאן מפני שאתה מסוכן לעצמך ולאחרים. שטויות. אדוני הפסיכואנליטיקאי טעה בפסיכואנליזה שלו. שמעת מה? פסיכואנליזה. טוב. ועכשיו? סיכום המחלה שלי. כן, בדיוק. סיכום המחלה שלך. אדם שטיין נולד בברלין, שנת לידה 1907, מקצוע ליצן ומגיד עתידות. משנת 1929 עד 1938 מנהל הקרקס הגדול של ברלין. מ-1938 אסיר במחנה ריכוז גרמני, שם שימש ככלב של מפקד המחנה. במלחמה איבד את אשתו וביתו, אותן ניסה למצוא... meine Damen und Herren, קהל נכבד, לראשונה בזירת האינסטיטוט שלנו, להטוט יחיד ומיוחד במינו. או כמה שאדוני חיכה לי. הוא אפילו אימץ לו כלב. אין כאן שום כלב, אדם. אז מה זה? כרגיל, הזיה אלכוהולית שלי. מה ששמעת לא היה כלב. תאמין לי, אדם, אנחנו רוצים רק בטובתך. אני יודע, גם שם רצה הר פרנקנשטיין רק בטובתי. אל ישכח, אדוני, את סיפורנו.
לא סיפורנו, אדם, הסיפור שלך. לא. אנחנו, הר קומנדנט, מאותו סיפור. אדוני מרפא החולים זוכר מה הייתי שם. שם הייתי הכלב של כבודו. מעולם לא היה לי כלב. לכן מצא לו הר דרקולה פציינט נובע. ג'ני, קחי בבקשה את אדם לחדר שלו. לפני כן ארצה להעיף מבט בכלב שלך. לא, אדם, אסור. את צריכה עזרה, ג'ני? לא, אני אסתדר לבד. וזריקונת, ג'ני, הוא זקוק למנוחה. נמשיך בטיפול. אין צורך לטפל בי, גרוס. שימו לב! כל הנוסעים לעלות לקרונות! המסע מתחיל! הרכבת יוצאת בעקבות השמש לפלסטינה! טינה! אדם, אתה תביא עלינו את הגאולה, נכון? כמו שנאמר, עוד מעט ייפתחו שערי שמיים ואלוהים יגלה פניו אלינו, עם המספרים הכחולים, מהשטן! אין מספר על היד. גם אני רוצה לדבר עם אלוהים, גם אני רוצה מספר. דבר לא השתנה כאן. אותן אבנים לוהטות ואותו חול. בית משוגעים קטן בלב מדבר. בחצר האחורית של אלוהים. חזרתי לכם, פסיכים. אדם שטיין, שוב איתכם. אדם! דוקטור גרוס השתגע. הוא מתכוון לקבור את מיס צזלינג, לקבור את מיס רבקה צזלינג, שבנתה את המכון שלנו, משוגע. הגבייה הקפואה של מיס צזלינג מונחת כאן בחדר המתים של המכון שלנו, עד שהקרובים שלה יגמרו להתווכח איפה לקבור אותה. למה לקבור אותה? למה לקבור אותה אם עוד מעט יבוא אלוהים ויגיד לה לקום לתחייה? מה? היא תגיד לא? אוי, אדם, מיס צזלינג כל כך סומכת עליך. כל כך סומכת עליך. כמו שהייתה אומרת הדודה שלי פרידה, לחכמים אין מנוחה בשום מקום, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. היי זמיר, גיבקי קפונם. אדם, תפסיק לחשוב על כלבים. אתה נביא. אני מאוד מאמינה בך, אדם. אוי וי. נכון, עכשיו אני בסך הכל גבייה קפואה מקליבלנד, אוהיו.
אבל בזמנו השקעתי בבית המשוגעים הזה, משיגן הגלד. 6 מיליון דולר. סמוך עליי, אלוהים יתגלה אליך. כמו שהוא התגלה בימים קדומים לנביאים אחרים. כאן, במדבר. אל תדאג, אתה תצליח. הנביאים ההם לא היו פרופסורים באוניברסיטה, עובדי מדינה, פקידי ממשלה, לא. הם היו פראי אדם, בלי קביעות. מישיגנרס, פסיכים. פסיכים הם מלח הארץ. לכן בניתי את המכון הזה כאן בארץ. אין עוד מקום כזה. היהודים החכמים מתו בשואה או ברחו לאמריקה. בישראל חיים רק גיבורים ופסיכים. בגלל זה רשמתי את הצ'ק ההוא על סך 6 מיליון דולר. נכון, שווסטר? נכון. את זוכרת איך זה קרה, מדאם? מה? איך נפגשנו? אתה שומע, אדם? 6 מיליון דולר. דולרים אמריקאים, אם אני זוכר. כמובן שאני זוכר. אוי וי. גססתי מחום. בבית קפה קטן. בתל אביב, באבן גבירול אבניו. והיא ישבה שולחן לידי, במעיל. אתה מבין, אדם? אני נעבר גוססת מחום, והיא במעיל. נו, אז פניתי אליה. סליחה, מדאם, אני בסך הכל תיירת פשוטה מקליבלנד, אוהיו. אבל אני לא כל כך מבינה איך את מסוגלת לשבת בחום כזה, בבית קפה לוהט, לשתות תה כל כך חם, ללבוש מעיל כל כך עבה, ולהיראות כל כך רעננה. מה, חם? מה, לא? תלוי על מה את חושבת, מדאם. ועל מה את חושבת? על אלוהים. סליחה? אלוהים. אני הוגה בו תמיד, יומם ולילה. את מבינה, מדאם? כל חיי אני מחפשת את אלוהים. את מחפשת את אלוהים? כן. איך? דרך סוכנות נסיעות. כשאני שמעתי את זה, אדם, הבנתי, אם יש אמונה כזאת, יש גם אלוהים. אלוהים שלח אליי את האישה הזאת. הפגישה שלנו לא הייתה מקרית. אני נבחרתי כדי להחזיר לאדם את אלוהים. ואז רשמתי צ'ק על סך 6 מיליון דולר והקמתי את המכון הזה. כאן, בישראל, במדבר. במקום שנבחר על ידך, מדאם. ועל ידך, מדאם. ואת, מדאם, בחרת את מר שטיין לנביא שיכריז על יום ההתגלות. אמן. מה? אמן, מה? אמן. אמן. ואני חיכיתי בסבלנות, ואחר כך מתתי, כך שעכשיו הכל תלוי רק בך, אדם. תפסיק לחשוב על כלבים. מה לעשות? אתה נביא. אוי, גוטינים. דרך אגב, מדאם, ממה מתת? אוי, ממה כולם מתים? מהחיים. מיידלה. אני לא רוצה למות. אוי, שקט. אני לא רוצה למות. שקט, היא לא רוצה למות. מי רוצה למות? אני רציתי למות. משה הייתה אומרת דודה פרידה, יהודים לא חוגגים ימי הולדת, רק ימי זיכרון. יהי זכרי ברוך. אמן. מה? מה, אמן? מה? אמן. אוי, גוטיני. אדם, אתה כל הזמן מעמיד פנים שאתה ישן. מאז שחזרת לא היינו יחד. אתה אוהב אותי? לא. אדם, מה ששמעת לא היה כלב.
ובכל זאת את תיקחי אותי אליו. ולא תתני לי את הזריקון, נכון? בינתיים לא. תלטף אותי. אלוהים, כמה טוב שחזרת. כמה טוב שחזרת. שימו לב! כל הנוסעים לעלות לקרונות! שימו לב! כל הנוסעים לעלות לקרונות! שימו לב! המסע נמשך! הרכבת יוצאת בעקבות השמש! שימו לב! הרכבת יוצאת בעקבות השמש! לאט, משוגע. הרכבת יוצאת בעקבות השמש! שימו לב! כל הנוסעים לעלות לקרונות! הרכבת יוצאת בעקבות השמש! לפלסטינה! טינה! טינה! אוי, נו. פלסטינה. הגרויסה גליק. אל תעשה את זה, אדם. בבקשה, ממך. ג'ני, אני רוצה לראות את הכלב הזה. המפתח, ג'ני. הרי אמרתי לך, זה לא כלב. אתה חולה, בוא אני אשכיב אותך. ותשכבי איתי. כן, נורא התגעגעתי. אדם, על פי חוקי המכון אסור לך להיות כאן. ג'ני, קאפו יפה שלי. ספר חוקים מהלכים תחת אלוהי. אני מבטיח לנשק אותך, ג'ני שלי, בתנאי שתתני לי את המפתח. אדם, אני מבקשת ממך, תתחשב בי, אסור לפתוח את דלתות המחלקה הסגורה לחולים. איפה המפתח שלי, אדם? תן לי אותו. המפתח, אדם. תחזיר לי את המפתח. נוכל. גנב. מוקיון! כלב! כלב בן כלב! בראבו. ועל זה בזבזתי $6 מיליון. נו בטח, זה כסף שלי, לא שלו. כמו שהייתה אומרת דודה פרידה. למה יהודי אוהב להתפלל? א' זאת מצווה, ב' זאת הנאה, ג' זה לא עולה לו כסף. נו, אתה מרוצה? ראית? זאת לא כלבה אמיתית. אני מכיר ריח של כלבים. הרי אמרתי לך, זאת חולה. חולה אנושה. אדם, אתה מבזבז את הזמן היקר שלך. תגידי, למה את מסתתרת תחת הסמרטוט המסריח? לא יודעת לדבר. טוב, אני רואה שאת כלבה. אבל אם את כלבה אמיתית, את צריכה לרחרח אותי. כששני כלבים נפגשים, הם חייבים לברר אם מדובר בכלב או בכלבה. זה לא כלב ולא כלבה, אדם, זה שטן. הוא רוצה שהמיליונים שלי ילכו פייפן. זהו, מספיק שתקתי. אל תתקרב אליה! אני מקווה שאת מבינה שהפגישה שלנו לא מקרית. מפגש בין שני כלבים הוא לעולם אירוע. אירוע בו יכול לקרות הכל. מריבה.
אהבה. יכול אפילו לקרות שתפגוש בגור שלך עצמך. להר קליין היה כלבלב. קליין אותו אהב. לכלבלב היה כינור. קליין אותו שרף. להר קליין היה כלבלב. קליין אותו אהב. לכלבלב היה קרקס. קליין אותו שרף. להר קליין היה כלבלב. קליין אותו אהב. לכלבלב הייתה אישה. קליין אותה שרף. להר קליין היה כלבלב. קליין אותו אהב. לכלבלב הייתה גם בת. אותה עוד לא שרף. רות עוד לא שרף. רות עוד לא שרף. רות. עוד לא שרף אותה. עוד לא שרף אותה. עוד לא שרף אותה. איזה ליצן, איזה ליצן גדול. אני ופרולן קלופר ממש, פשוט ממש השתגענו מהגבייה הקפואה. הגבייה הייתה פשוט צור. ממש הגבייה הקפואה, ממש. רק שסלחו לי, אבל... אוי, לא כל כך התלהבנו מהישראל הזאת שלכם. ישראל הייתה פשוט פיך, זה שרקלי. לא יודע, זה כמובן עניין יהודי פנימי שלכם, אבל... נו, איך קוראים לו? פיין. פיין! נו, מה? לא יכול להיות שנהנית לראות את עצמך בישראל האיומה הזאת. לא, אני מוחה. אני רוצה לקבל את הספון שלי ולהצטרף אל אשתי. אני רוצה לקבל את הספון שלי. אין צורך להתרגש, פיין. כל אחד יקבל את חתיכת הסבון שלו בתורו. אבל איפה אדם? איפה אדם? איפה אתה, הרשטיין? נו! הנה. אדם, הנה, בראבו, אדם, בראבו. בראבו. אומן, אתה אומן גדול. ואני, מה אני? אוי. אני אדם קטן, אדם. אני אדם קטן, אבל הפכתי אותך לכלב שלי. אתה שונא אותי. ואילו אני מציל אותך, מה היית אתה עושה במקומי? תגיד לי. מה היית אתה עושה במקומי, נו? אדם מבין, הוא יודע שאתה טוב למים קליין. אדם, תגיד בעצמך, נו. אני רואה שהאדם הטוב שלנו התעייף, הוא צריך להתחזק. אדם, אפ. איזה מתוק הוא. אני רוצה לאכול. תתנהגי אמא, גם אני רוצה לאכול. קצת, אבא יביא לנו אוכל, תרגי אחרי העבודה. איזה חומץ של ילדה. אחרי העבודה, היהודים האלה פשוט הורגים אותי. אתה מאוד אוהב את אשתך הנחמדה ואת רות הקטנה שלנו. אנחנו נעשה הכל כדי לעזור להם, נכון, אדם? נכון? אתה רואה, הוא מבין הכל. כשאתה מנגן להם בכינור, הוא משעשע אותם בשטיקים המצחיקים שלך. הם עליזים ורגועים, מפני שאין להם מושג מה מצפה להם. הרי המוות מפחיד כשאתה יודע שהוא קרוב. כשאתה לא יודע עליו, נדמה לך שהוא לא קיים. לא קיים, אדם, לא קיים. איזה חכם, אתה בוט. אני לא חכם! כולם חייבים למות, ואיש לא יוכל לשנות זאת. אני לא יכול למנוע את מותם, אבל אם אני יכול להפוך אותו ליותר קל, אני חייב לעשות זאת. זאת העבודה שלי. ואני מוכרח לבצע אותה על הצד הטוב ביותר. כך זה. ולגבי רות, אני אנסה להעביר את הילדה למחנה אחר.
אדם, נו. Hal Hitler Pupchen! Hal! Bubik! Oh, mein Klein! Oh, mein Klein! אתה כל כך טוב לב? אתה דואג לכולם. אתה יודע מה? אני כל כך רוצה שיגמרו כבר המלחמה הארורה הזאת. ושנחזור לחיות כמו בני אדם. ושתקנה לי חנות כאלה קטנה, כן, מיין קליין, תשאלי את אדם אם אני אקנה לך חנות כאלה. הרי הוא רואה את העתיד. אדם. וגם את העבר. ישולגן, פרוילן, מה שמך? גרטחן, ואתה, אדוני הסטודנט, אדם? ומנין לפרוילן שמי? את שמך, אדוני המלומד, יודעות כל הבחורות בברלין. כולן יודעות שלפני הסרט אתה יוצא מהראינוע ומחפש מישהי להזמין, מפני שאיתך אפשר להיכנס לסרט בחינם. ובכן, אני מסתובבת כאן כבר שעה שלמה, מנסה למשוך את תשומת לבך ומחכה לתורי. את כל כך רוצה לבוא איתי לסרט, פרוילן גרטחן? אני כל כך רוצה לצפות בצ'ארלי צ'פלין, הר אדם. בראבו! בראבו, פרוילן! פרוילן גרטחן. את לא פוחדת להישאר איתי לבד בחושך? למען צ'פלין, הר אדם, אני מוכנה לסבול הכל. אם כך, אני מזמין אותך לסרט. פרוילן גרטחן. תודה. אבל בשקט. בשקט. כן, הוא לא רע, הצ'פלין הזה. אבל מנקודת מבט מקצועית הוא לא משהו מיוחד. גם אני חושב להיות ליצן. הסצנה הזאת עד כדי כך מצחיקה בעינייך, פרוילן גרטחן. סליחה, אני צוחקת מפני שהבחורות אמרו שבדיוק בחלק זה של הסרט, אדוני מנסה להתנשק. את בחורה מצחיקה. גרטחן. לא יותר ממך, אדם. תראי, גרטחן, היום יש הצגה שנייה. את רוצה לצפות? כן. ומחר? מחר? תבואי שוב? מאוד יכול להיות שכן. אם כך, אני מזמין אותך לכל ההצגות. תודה. אז את אומרת בדיוק בחלק זה של הסרט. כן. אני מנסה. מפני שהוא עומד להסתיים, ומיד תדלקו האורות. אבל אני מאוד רעבה, אדם, אני מאוד רעבה. אני רוצה לאכול, אדם. רעבה, אני רוצה לאכול, אדם. אימא'לה, כשהיית צעירה, היית נורא יפה. כשתגדלי תהיי יפה ממני, שבי בשקט. תאכלי.
ממש כמו בסרטים. אוי, אדם. הוא תמיד נרדם ברגע ואני שוחרת רעש. מנסה לדמיין לעצמי את החנות קלה הקטנה שלי, ואף פעם לא מצליחה לדמיין שום דבר. אתה היית עשיר, אדם. אתה לא מתאר לעצמך כמה זה קשה לנסות לחלום על משהו טוב ולא להצליח, כי בכל החיים שלך לא היה לך אפילו דבר אחד טוב. כלב טוב, כלב מצחיק. זו קומיש. ככה. תירסה! מסכן. הוא עובד כל כך קשה, עד שאני כבר פעם באה לביקור, הוא מוציא את כל הכוח והמרץ על היהודים שלו. כל יום אותו דבר. טרנספורטים, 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 טרנספורטים. והריח המגעיל הזה של העשן, פיכס, שרקליס. אתם פשוט לא נגמרים. פשוט אין לכם סוף. זהו, מה? שקט, שקט, שקט רוביק. הייל, הייל. הייל. בוא אליי, כלבלב. בלעדיך הייתי מתה כאן משעמום. בוא אליי. אתה תהיה הכלב הראשון בחיי. אדם, בוא אליי. אליי, אמרתי לך. רגלי. כלב טוב, כלב מצחיק. כלב טוב, סקוני. בוא אליי, כלבלב. אדם. Großmama, lass dir die Haare schneiden, dann bist du nicht von Großpapa zu unterscheiden. Großmama, besinn dich. Großmama, tief in dich. Großmama, lass dir die Haare schneiden, dann alle unsere Großmama nun doch beneiden. Großmama, hey Großmama, warum zögerst du denn noch? Du unterschiedst dich doch. Großmama, hey Großmama, marsch hier runter mit dem Zopf und mach hier rasch doch mit dem Kopf. Meine Damen und Herren, קהל נכבד, שימו לב, להטוט יחיד ומיוחד במינו, אלכוהוליסט יהודי, אפ! Meine Damen und Herren, כלבלב נכבד, ברוכים הבאים לגדול קרקסי גרמניה, הקרקס של אדם. שבעת פילי תבל תחת כיפת אוהל אחד, 60 סוסים, פילים ולוליינים, הגדולה בהצגות תבל, תמורת מרק גרמני אחד. נו, צאי כבר. את לא צריכה לפחד ממני, אני רק ליצן. הצחקתי אותך. שיגנר, הרב פונדח, מה איתך? אני בסך הכל גבייה קפואה מקליבלנד אוהיו, ובכל זאת אני מתביישת בשבילך. איזה הכרח קפוא. תשתי. כמו שהייתה אומרת דודה פרידה, לא. ועכשיו נכבד גם אותך. meine Damen und Herren, כלבלב נכבד, להטוט יחיד ומיוחד במינו. אנחנו מסירים את העטיפה מהמוצרט קוגל.
מי קרא לכם לכאן? אדם, אתה שוב שותה. קי כלבה. זה רק שוקולד גרמני מצוין. מה אתם מחפשים כאן? אותך, אדם. כל הזמן אתה שוכח שאתה נביא. הרי אתה נביא? לא. הרי אתה קורא בנפש שלנו כמו בספר פתוח. למשל, בנפש שלך, פראו שווסטר, לפני שבאת הנה. היית בשירותים, אבל ישבת שם כמו על קוצים, מפני שפחדת שבינתיים אלוהים מתגלה ואת תחמיצי את בואו. אתה הרבולפוביץ', שוב ניסית להתאבד, הפעם בתלייה על שרוך נעל. הם לקחו את סכיני הגילוח שלי ונתנו לי מכונת גילוח חשמלית. זאת התעללות! זאת התעללות! כן, קשה לחתוך את הוורידים. פיין. גנבת גפרורים מדוקטור גרוס וניסית שעה שלמה להצית את מטף הכיבוי. אני מוחה! לקחתי רק קופסה אחת. ארמסטרונג, ניגנת בחצוצרה ובכית. כי אין לי מספר על היד. ואת, פרויליין שווסטר. מה אתה רוצה ממני? אני לא מהם! אני מדור הבנים. שאני אספר לכולם במה התעסקתם בחדר שלך, את והתמונה של פרנק סינטרה? לא! בבקשה ממך, אל תספר! אז למה לעזאזל הזנחתם את כל העיסוקים שלכם ובאתם הנה? נו, פסיכים, קצת אומץ. לשם מה באתם הנה? רשות הדיבור לפרויליין שווסטר. אבל למה אני? הרי אני מדור הבנים! דברי לי, או שידבר פרנק סינטרה. באנו להיפגש עם השטן. אז תקשיבו לו, אדם. היא משוגעת. היא לא מבינה כלום. אני מבינה הכל! נו, יבוא האלוהים שלך, ומה? מה הוא כבר יחדש לנו? אלוהים זה מהתנ"ך, מהמערות, כשעוד רכבו על חמורים. מה הוא בכלל צריך אותנו? אתה כזה נביא, סקסי, כזה גבר שרמנטי. לא יכול להיות שאתה באמת מאמין באלוהים הזה שלה. אם כבר מישהו יתגלה אליך, זה לא יהיה האלוהים של רוחלה, אלא מישהו שונה לגמרי. מישהו שונה לגמרי. אז חשבתי, אם אדם נפגש עם השטן הזה ומדבר איתו, אז אולי השטן הוא מי שאנחנו צריכים. זה שבשבילו ולדה צזלינג הזקנה את הנחן שלנו. מה את מקשקשת? אוי, תסתכלו. יד. זה נראה כמו בן אדם. כן, זאת כלבה, היא הרי קשורה בשרשרת. זה השטן. מי את? את ילדה? את רוצה לומר שאת בכל זאת כלבה? ראשית כלב אמיתי? חייב להיות בן כלבה או בת כלב. אלוהית הבת שלי לא הייתה מתעוררת כל בעיה, מפני שאני הייתי פעם כלב אמיתי. ומי ההורים שלה? תפסיק, אדם! אתה מספיק משוגע גם ככה! אתה זוכר את רות שלך בתור ילדה! היום היא כבר הייתה אמורה להיות אישה מבוגרת! אני חוזרת בפעם האחרונה! זה שטן בדמות ילדה! זהו! מספיק שתקתי! גבעז! זה השטן? את זה אפשר לבדוק בקלות! את זה אפשר לבדוק בקלות! השטן פוחד מאש! את זה אפשר לבדוק בקלות! השטן פוחד מאש! אתה פסיכי! אתה פסיכי! אתה פסיכי! ויותר פשוט לבדוק אם יש לה זנב. תראו, גם לה אין מספר על היד. בפעם האחרונה שראיתי את רות, גם לה לא היה מספר. גם לה לא היה מספר.
du auch so früh schon wach? Zeig den Weg mir, liebe Sonne, und ich wandre dir fröhlich nach. Auf den Wiesen liegt der Tau und der Himmel ist so blau. Jetzt zu schlafen wär doch schad. Guten Morgen, liebe Sonne, sei mein guter Wanderkamerad. אדם, ואם תיוולד לנו ילדה, איך נקרא לה? רות! רות! נקרא לה רות! אני רוצה שלילד הראשון שלי יהיה שם יהודי. נקרא לה רות! מה פתאום את שואלת? מפני שהייתי תתרגש, אבל נדמה לי שהילדה עם השם היהודי תיוולד היום. איך היום? מה פתאום היום? כן, ואפילו עוד מאוד. רגע, גרטקה. מה? את בהיריון? כן, מה לעשות? קורה? גרשן, אני כמובן מאושר, אבל זה קצת לא צפוי. למה? יש לי היום הופעה, הקרקס מלא, הקהל מצפה לי. אל תדאג, אדם, כבר התקשרתי לבית החולים. רק תביא אותי לשם, ואת השאר נעשה אני ורות בלעדיך. אני אוהב אותך, גרשן. גם אני. אני כל כך מתרגש, הרי זה ילד הראשון. הרגע. זה נקע. לא, זה שבר. אלוהים, איזה כאב! מצטערת. זו אשמתי, מסכן שלי. כואב לך מאוד. אני מת! אדם, אל תמות! תשלן עליי! יותר מהר. אדם, אני מתכננת לברך. אל תמות! אני אתקשר לאמבולנס. הם יגיעו. שב. רבותיי, אמבולנס מהר לכאן! קרתה קטסטרופה! רבותיי, שלום, תעצרו! בבקשה! רבותיי! לאן הם רצים? כואב לך מאוד, חכה! הם תכף יגיעו! רבותיי! אליי! מהר! תעזרו בבקשה! אדם! הכל בסדר! הם הגיעו! זה לא אני, רבותיי! אדם, שב! לא לזוז! רבותיי, אתם לא מבינים! הנה הפציינט שלכם! הרשטיין! הוא אומן בינלאומי! הוא לא יכול לשאת כאב! הזדרזו בבקשה! סליחה, אני לא מבין מי כאן היולדת. לך תדע. במקום לשאול שאלות טיפשיות, פנד את הרשטיין לבית החולים. ומה היא הייתה? גרשן? מה היא הייתה? אל תדאג לי, אדם. אני אלך ברגל. תודה, דוקטור. תודה. דוקטור! meine Damen und Herren, קהל נכבד, להטוט יחיד ומיוחד במינו. שימו לב! הפ! Ein neuer Frühling wird in die Heimat kommen, schöne Morgen, wie's einmal war. Ein neuer Frühling wird in die Heimat kommen, alles wird so wunderbar. גרשטיין, הלידה הייתה קשה? הלידה הייתה קשה? גרשן? לא כל כך. כן, היה לי מאוד קשה. איזה גבר! זאת ילדה. גם לכם נספר על היד. זאת ילדה. זאת הילדה? רות. איזה אבא!
תחזירו לי את הילדה שלי. תחזירו לי את רות. תחזירו לי את הילדה שלי. תחזירו לי את הילדה שלי! Meine Damen und Herren, קהל נכבד, אני מאושר להיות שוב איתכם באווירה החמימה, האינטימית של הקרקס שלנו. כן, המלחמה עומדת להסתיים, אבל ההצגה חייבת להימשך. רבותיי, קחו את בנות הזוג שלכם, מאסטרו. Frühling wird in die Heimat kommen, schon im Morg, wie es einmal war. Ein neuer Frühling wird in die Heimat kommen, alles wird so wunderbar. Und man wird wieder das Lied der Arbeit singen, gerade so, wie es einmal war. Es geht im Trieb und im Schrieb, auf das Herz, Dynamit und dann bringt ein neuer Flag, nach ganz Nacht. ועכשיו, meine Damen und Herren, קהל נכבד, כדי שלא נשתעמם בזמן שאנחנו מחכים לתורנו, החלטנו אני ואדם לארגן לכם הצגת פורים עליזה. meine Damen und Herren, פורים שפיל. אדם, בבקשה. רקס, מזוז. חג פורים! חג פורים! חג גדול ליהודים! בשושן, אווירה, מלך גדול ונורא! מה היה שמו? אחשוורוש! ומה קרה לו? הוא נשא לו אישה. את אסתר המלכה. מרדכי היה תודה, ליהודים הייתה ישועה. מה עשו לגויים? את הגויים, את הגויים הרגו בלי רוע! את מרדכי העלו בדרגה! ליהודים זכו לשמחה!
בראבו. ועכשיו, מי רוצה לקבל ראשון את חתיכת הסבון שלו? אני לא! את? אני! עוד מעט, מתוקה, עוד מעט תקבלי אותה. אבל לפני כן אנחנו ניתן את הסבון למי ניתן אותו? את הסבון מקבל רקס! רקס, כך. אדם, לעבודה. Mein Herr und Fräulein. טוב לראות אתכם שוב בקרקס של הרשטיין. אין כאן פיל אפריקאי או סוס ערבי. לנו יש את הרשטיין בן כלבה יהודי. המלחמה עומדת להסתיים, אדם. האמריקאים כבר קרובים. זאת הייתה מסיבת הפרידה שלנו, אדם. מה שנתתי לרקס לא היה סבון, זאת הייתה חתיכת שומן עם ציאניד. הציאניד פעל מהר מאוד, החבר שלך לא סבל בכלל. כשהמלחמה תסתיים, איש לא ידע מה שאני ואתה עשינו כאן. לא יישאר כאן דבר. לא יהודים, לא כלבים,
ולא סבון, אדם. הרי אתה מגיד עתידות, לא אדם. הכל הסתיים, והנה יום אחד בעיר, אתה ורות תיכנסו לחנות של פרוילן קלופפר, היא תעמוד מאחורי הקופה הנוצצת שלה. אפשר לעזור לכם, רבותיי? ואז אתה תתחיל לנבוח, ואפ היא תתעלף. אדם, רק תמשיך לעזור לי להקל על הסבל שלהם. תמשיך. אני לא יכול להציל את כולם, לא יכול. אבל אולי נמצא ברגע האחרון איזה להטות יחיד ומיוחד במינו? אפ! ונציל אותן. אפ! ואז אתה שוב תהיה אדם גדול, ואני אדם קטן. Groß Mama, lass dir die Haare schneiden, dann bist du nicht von Großpapa zu unterscheiden. Groß Mama, beseh dich. Groß Mama, tief in dich. Groß Mama, lass dir die Haare schneiden, dann alle unsere Großmama nun doch beneiden. Groß Mama, Groß Mama, warum zeigst du denn noch, du unterschiedst dich doch? Großmama, hey Großmama, marsch runter mit dem Zopf und mach heraus doch mit dem Kopf. Großmama, lass dir die Haare schneiden, dann bist du nicht von Großpapa zu unterscheiden. Großmama, oi, Großmama, marsch runter mit dem Zopf und mach hier raus doch mit dem Kopf. ברוך הבא, ארשטיין. כמה שאתה אלגנטי, אתה נראה נפלא. אפילו יותר טוב ממה שניתן היה לצפות, נו. כמובן, החיילים האמריקאים משתגעים על הקרקס שלך. אתה נוסע במרצדס אדומה עם נהג בחליפה כחולה, ועם זאת אתה נשאר נדיב ואצילי. אתה מבקר נזיר אומלל כמוני. בוקר טוב. למה יש לאדוני ביד פטיש? כדי לדפוק את המסמר הגדול הזה לתוך הקיר. ולשם מה לאדוני המסמר? לתלות את עצמי. זה היה מצחיק, לא? מאוד. יש לי כבר הומור יהודי אמיתי. אתה מתקדם בצעדי ענק, הר דוקטור וייס. אני מאוד משתדל לאדם, נכון? אני כבר לא הקומנדנט קליין, אלא דוקטור וייס. מומחה לשפות שמיות, יהודי. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שנתן מחוכמתו לבשר ודם, והכל בזכותך. אתה סידרת לי מסמכים, אתה מאכיל אותי, אתה מבקר אותי. מספיק, קליין. כל זאת לשם מה לאדוני המסמר? אני אתלה עליו כל בוקר פיסת נייר עם מינת התורה היומית שלי, כדי שזאת תהיה תמיד לנגד עיניי. אני אדם קטן, אדם, אבל אם אני עושה משהו, אני עושה את זה עד הסוף. אני יודע, הר קומנדנט. אתה יודע מה? אני כבר מאוהב בלשון הנפלאה של אבותינו. החלום היחיד שלי עכשיו
ולבקר במולדתנו ההיסטורית, אדם. ישראל, ישראל. אני לעומת זאת לא חשבתי מעולם לנסוע, אבל יש שם כבר מחר. זאת הפגישה האחרונה שלנו. קיבלתי מכתב. אדם, לא יכול להיות. כן. מצאתי את רות. אחרי כל כך הרבה שנים. אם כך לפחות משהו בחיים האלה הצליח לנו, אדם. אני כל כך שמח. זה כל כך מרגש אותי, אדם. רגשות. אחר כך. תקשיב. מר שטיין היקר, זה מבעלה. רות אף פעם לא סיפרה לי שאתה בחיים ושאתה מחפש אותה. ורק היום, כשגיליתי לגמרי במקרה את המכתבים שלך, נודע לי שלבני ולביתי יש סבא. מסתבר שאני סבא. רות לא השיבה על המכתבים שלך, אבל על גבי אחד מהם היא כתבה. אבא, אני לעולם לא אענה לך, אבל לא משום שאתה נבל, אלא מפני שלעולם לא אסלח לעצמי שלמדתי עם אמא. זה האופי שלה, של רות שלנו. לכן את המכתב הזה כותב לך אני, חתנך יוסף. היא נמצאת בישראל מ-47. כשהפרידו ביניכם, היא נשלחה לאיזשהו מקום, לא יודע לאן. כנראה שערכו שם ניסויים, עכשיו היא לא כל כך בריאה. את הפרטים תוכל לשמוע ממנה כשתיפגשו. אני רוצה שתדע, יש לך בית בישראל. בוא, אני בטוח שאם רות תראה אותך פנים אל פנים, היא תסלח לך. ואם היא לא תסלח, תוכל לחיות איתנו גם בלי סליחה. שלך בידידות, חתנך יוסף גרף. כך, הר דוקטור וייס, כספך, הפנסיה השבועית של כבודו, רק שזאת הפעם האחרונה. מעכשיו תצטרך להסתדר בלעדיי. אני מודה לך על הכל. אני כל כך שמח, זה כל כך מרגש אותי. אתה עדיין צעיר וחזק, ויש לך בת? כל העתיד לפניך. אני כל כך שמח, זה כל כך מרגש אותי. הוא עדיין צעיר וחזק, ויש לו בת. כל העתיד לפניו! הסופית בהחלט. גם אני עד לסופית בהחלט. שם חם. אבל התרנגולות מטילות ביצי ענק, הפרות נותנות חלב דל שומן, והאמריקאים שמנת. האמריקאים נותנים להם שמנת. ולי יש שם עבודה. אני פקיד ממשלתי במדינה העברית הראשונה אחרי 2000 שנה. ברכותיי. תודה, תודה. מה? אתה נשוי? יש לי כבר נכדים. אני קיבלתי מכתב מהבת שלי, עכשיו אני נוסע אליה. ברכותיי, ברכותיי. ואני פתחתי דף חדש. התחלתי חיים חדשים, התחתנתי. ויש לי בת קטנה. קוראים לה חנה. חנה. ולשלך? רות. רות!
תמשיך. סליחה, אבל מאוד חשוב לדעת זאת, וקל מאוד לבדוק. אני הרי חיברתי מאמר מדעי על שריפת גופות. על מה? לא, על שריפת גופות, קרימציה. יצא לך לקרוא אותו? מצטער, אבל לא. לא פלא. הם הרי סירבו לפרסם אותו, וזה היה לא צודק. לכן יצאתי עם תוף להפגנת מחאה מול הכנסת. עם תוף אחד מול כל הכנסת, כל הכבוד. הרי הושקעו במאמר הזה שנים של עבודת מחקר ניסיונית. זה מעניין אותך. מצטער, אבל לא כל כך. אתה כמו כולם, אבל האנושות מוכרחה סוף סוף לברר לעצמה אם אפשר לשרוף הכל מבלי שיוותר דבר. ומה דעתך? עדיין לא סיימתי את הניסויים שלי. התחלתי אותם בחדר שלי, במשרד ראש הממשלה, על הרצפה. שרפתי הכל. צווי תנועה, צווי החרמה, נייר פוליו ונייר קוורטו, קבלות של מסעדות ומסמכים סודיים. שרפתי את שולחן הכתיבה, את המדפים ואת הכורסה. שרפתי גם את השטיח. הוא מאוד הסריח, הקירות והתקרה השחירו. נשאר לי לשרוף את היער, את העצים ואת החיילים בשחור. מפולין שמעתי ונולדתי מחדש עם מספר כחול על היד. והכי חשוב, נשאר לי לשרוף. נשאר לי לשרוף. אם אני אומר לך שמים שורפים, את תאמיני לי? בטח, אבל מים לא שורפים. אבל אם אני אומר לך שמים שורפים? אז בטח ששורפים, אבל... ואם אני אומר לך שהאש לא שורפת, שאני יכול להכריח אותה לא לשרוף והיא תציית? אתה יכול לשלוט על שדים ורוחות? כן, על שדים ורוחות. ואז האש בתנור לא תשרוף. כן, לא תשרוף. את מאמינה לי? כן, אבל... תני לי היד שלך. כנסי לשם איתי. ואני אראה שדים ורוחות? כן, שדים ורוחות. אלה ששמו לי מטבע מתחת הכרית כשנפלה לי השן? כן! אלה שעידית נוימן ראתה בלילה כשהמשפחה שלה עשתה מדורה ביער? כן! כנסי לשם! כנסי! עוד תשוב אליי בבוא העת, עוד נתראה, שוב לא ניפרד, עוד נתראה. אם עכשיו גם מסביב שומע, עוד נתראה, כבימים ההם. וזה בא מסך הכל ולא נבין על מה נפרדנו. יחפים נלך יחדיו אותם שבילים כשאז צעדנו. עוד נתראה,
עוד נשב ונאמר יד ביד, עוד נתראה והלב ירעד. לא יאמן, פשוט לא יאמן. אדם שטיין בישראל. כרגיל, קפה בבקשה. אתה יודע, כשהייתי ילד לקחו אותי כמה פעמים לקרקס של אדם. מאז לא צחקתי ככה. מאז. בבקשה. אש. הרשטיין, סלח לי על החוצפה, אבל אולי תוכל לעשות משהו מצחיק במיוחד בשבילי, שיוכל לספר אחר כך לאישה ולילדים, תוכל לעשות משהו. אתה גאון! אתה גאון! פשוט גאון! זהו, מספיק שתקתי. בשביל להיתקע 3 חודשים במלון הזה ולשבת יום במסעדה הזאת, לא היה צריך לבוא לישראל. כמה אפשר לחכות? כמו שהייתה אומרת דודה פרידה, אם החיים שלך לא משתנים לטובה, חכה קצת, אל תדאג, לאט לאט הם השתנו לרעה. האדם, אתה צריך ללכת ישר אל רות. די, נמאסת. ללכת ישר אל רות, איך? כך? אני לא מסוגל. אבל שלחתי לה פתק. כתבתי שבארץ מבקר ידיד משפחה שהביא לה מסר מאביה, ושהיא תוכל לפגוש אותו כאן, אם תרצה. היא תרצה, אדם, כמובן שהיא תרצה והיא תגיע. הרי אתה חולם על זה כל כך הרבה שנים. אתה זכאי לפגישה הזאת. הרשטיין? איזה גברת צעירה רוצה לראות אותך. אפ! אני רות. אתה שלחת לי את הפתק. כן. אז הנה הגעתי. שלום. ברוכים הבאים לישראל. האדם, היא מאוד חמודה, כמוני. איזה מקום מפואר. אמריקאיות. הסיגריות אמריקאיות. תצא על הסיגריה. קחי בבקשה. Very good. תודה. סיגריית מצוינת. כבר הספקת לראות משהו מישראל? כן. ארץ מדהימה, לא? רק שחם כאן מדי. אצלנו בירושלים יותר קריר. אבל בתל אביב יש ים. אדם, למה אתה שותק? נו, זוגפס, תשאל מה שלום הילדים שלה. מה שלום הילדים שלך? כל הכבוד. תודה, מצוין. כשהקטן היה תינוק, הוא אף פעם לא בכה בלילות. כנראה בגלל שהענקתי אותו. איזה מאפרה יפה. אדם, היא הכירה אותך. אבא, הכרתי אותך, אני אוהבת אותך. אבא, אתה לא אשם בכלום, אל תתייסר, אבא. אוי ויי, זאת לא היא. עשית בשבילי, בשביל אמא, בשביל כולם, כל מה שיכולת. תפסיק לענות את עצמך. לא, אדם, זאת לא רות. אבא, אתה לא אשם בכלום, אל תתייסר. אבא. מספיק. אנא ממך, מספיק. כן, מספיק. אל תמציא, אין כאן ריח של שרוף. אין. אבל אתה חייב להאמין לי, כי הייתה אומרת לך את אותם הדברים, מילה במילה. אני מכירה אותה. את מי? את רות. אני הרי החברה הכי טובה שלה. היא סיפרה לי עליך הכל.
כשקיבלנו את הפתק שלך, אני ויוסף הבנו מיד שלא מדובר בשום ידיד משפחה אלא בך. אז אמרתי לו, יוס, אני אלך במקומה ואגיד לו את כל הדברים האלה. למה שהבן אדם יסבול? והוא אומר לי, איריס, ומה עם רות? השתגעת, אסור לעשות דבר כזה. ואני אומרת לו, מותר יוסי, מותר, צריך. משטיין כבר סבל מספיק, תהיה בן אדם. אני פשוט שחקנית גרועה, אבל כל מה שאמרתי אמת, בחיי. הילדים פשוט נפלאים. יוסף, בחור מצוין. ורות סלחה לך. נו, אז למה היא לא רוצה לומר לי את זה בעצמה? אוי. קחי אותי אליה. ולך. אל תלך איתה, אדם. מאוחר מדי. רות גרץ נולדה בברלין בשנת 1929, מתה בירושלים בשנת 1958. רות שלנו הייתה כל כך רצינית, לגמרי ההפך ממך, מר שטיין. כשהבריאות של הבן אדם גם ככה לא מי יודע מה, אסור לו לחיות בלי טיפ-טיפת הומור. אולי אני לא חכמה כמוה, אבל לדעתי לפעמים צריך לחייך ולסלוח, כדי לא לקצר את החיים שלך ושל הסובבים אותך. גם ככה החיים מחורבנים, אז בשביל מה לזכור רק את הרע? אדם, היא מתה מפני שלא הצחקת אותה בזמן. תצחיק אותה עכשיו? הצחקת כל כך הרבה אנשים ורק אותה לא הצחקת.
אדם, תגיד בבקשה, בשביל מה סחבת לכאן את מכונת הכתיבה הזו? השטן אוהב להדפיס, אוי ואי, השטן אוהב נעבך להדפיס. תראה אדם, כלבה. אני רואה שזאת כלבה. לא, היא הדפיסה את המילה כלבה. אפשר לחשוב, כשאני הייתי כלב ניגנתי בכינור. אתה לא לבוא, אני לחכות ואתה לא לבוא, שגיאות איומות. את רוצה לדעת למה לא באתי אלייך כל כך הרבה זמן? לא רוצה לדעת, אני לעשות פיפי מיטה איום ונורא. שקרנית, את מאוד רוצה לדעת למה לא הייתי כאן. אדם שכב עם ג'ני, את זה היא כתבה בלי השגיאה. לא שכבתי עם ג'ני. נסעתי לירושלים. אמרו לי שם שאת מתה. זמירה, מה אתה מקשקש? הרי אתה לא עד כדי כך משיגנר. תבין, זאת לא רות. ואיך קוראים לך? לא רוצה לומר? טוב. מעכשיו קוראים לך אסתר. רצית לומר רות? רציתי לומר אסתר. את תהיי אסתר, מושעת ישראל. מפני שאסתר הצילה את ישראל מהמן. המן. חשוב מאוד, אסתר, שתהיי גאה בשיגעון שלך. קומנדנט לן היה שפוי, כמו רובם. פשוט הטילו עליו עבודה שכזאת, והוא השתדל לבצע אותה על הצד הטוב ביותר. מה הוא כבר רצה? הוא רק רצה שהם ימותו בשקט באופן תרבותי. לכן עמד שם ליצן וניגן. והם עברו על פניו. כל אחד מהם החזיק ביד את חתיכת הסבון שלו. הם היו מסתכלים עליו, מזהים אותו, את הליצן המפורסם, וצוחקים. הם האמינו לו. ואילו הוא ידע שברגע האחרון, שיעברו על פניו גרטכן ורות, באותו רגע יקרה משהו. הרי לא יכול להיות שהם ייכנסו לשם ולא יקרה דבר. אדם, בשביל מה אתה מספר לה את כל זה? לפני שהר דרקולה טוען שכדי להירפא, אנחנו צריכים לאבד את האשליות האחרונות שלנו. גרטכן. אוי ו... ג'ני, אדם. קוראים לי ג'ני. אדם, אתה אחרי התקף. אתה צריך לשכב במיטה ואתה שוב כאן. אסור לך לבוא לכאן. המפלצת הזאת עושה לך רע. גרטכן, ראשית כל זאת לא מפלצת אלא כלבה, ושניתופי מכאן את מפריעה לנו. אני מפירה בשבילך את כל החוקים, וזה מה שאני מקבלת. לכל הימלר, ג'ני, יש את היהודי שלו. כולכם, קליין גרוס, את צריכים יהודי אחד להפר בשבילו חוקים, ומשום מה, היהודי הזה תמיד אני. די, נמאסתם. תפסי אותה, אסתר. תפסיק, אדם, תתבייש לך! הרי ג'ני אוהבת אותך, דואגת לך, וזאת סתם בלדך. בושה וחרפה, לא בשביל זה בזבזתי 6 מיליון דולר. בוא נלך מכאן, אדם. היה לנו כל כך טוב עד שהמכוערת הזאת הגיעה. גרשן, את מקנה. ג'ני, אדם, קוראים לי ג'ני. מי מאיתנו חולה? מה אם כן? אסור לקנא? אין לי זכות, כן, אני מקנא. כן. אין לה אף אחד. לא הורים, לא אחים, לא אחיות. אני זאת שאין לה אף אחד! אף אחד! מלבדך! אפילו אם יש לה מישהו. הוא כבר מזמן זרק אותה! מי בכלל צריך אותה? קליין, גרוס, את, צזלינג זר, לא. יש לנו רק זה את זו. שנינו על מיטת החולים הזאת, נגד כולכם. נגד העולם. ג'ני, ניסית פעם לנבוח. זה לא היה מוצא חן בעיניי. שכחת. אני לא ניסיתי. שכחת איך לימדת אותי לנבוח. איך נבחתי, איך השתדלתי. אתה עצמך אמרת לי שאני מתקדמת. וואו! אנחנו עוד יכולים לנסות. לנבוח בשלושה. אדם, אולי באמת, אם היא כל כך חשובה לך, למה שלא תהיה של שנינו, שלי ושלך, בבקשה, אדם. היא שלי. בבקשה. היא שלי, ג'ני, היא שלי בלבד. שלא תרמה אותי, כמו רות. אתה עוזר, אדם. אתה שוב עוזר. שוב שתית. אדם, תראה מה היא כתבה. השקדיה פורחת, לאדם יש קרחת. ציפורים מראש כל בראש, מחרבנות לו על הראש. יופי של אוצר מילים מיידלה.
אין שיר כזה. היא המציאה אותו בעצמה. אסתר, מה דעתך שנצא לטיול? אסור לך, זה נוגד את החוקים. נלך? טוב, אני רואה שאת כלבה, התכוונתי לטייל איתך, כמו שמטיילים עם כלב. תחליטי. אתה מרשה לי לבוא איתכם? אדם, תגיד לה כן. לא. יש באישה הזאת הכל מלבד כבוד עצמי. מה שאין, אין. איזה גבר שרמנטי, איזה חתיך. מר שטיין, עוד אין לי מספר על היד. הוא לא נטש אותנו, אדם. כבר התעייפנו לחכות. אנחנו מחכים והוא מנסה לעשות אדם מכלב. אני מוחה. מתי כבר נדבר עם אלוהים? לא יודעת! בניתי את המכון הזה כדי לאפשר את זה לכל האנשים עם מספר על היד. לגבי התאריך המדויק, אל תשאלו אותי. תשאלו את אדם. מה אתם עושים? בזמן שהיית חולה, עזרנו קצת לאלוהים. אנחנו מחזיקים את השמיים. אחרת הם יפלו לנו על הראש וימחצו אותנו. מתי כבר נדבר עם אלוהים? הרי אתה נביא, אתה לא יכול לזרז אותו קצת. אני אשתדל. בכל אופן, נדמה לי ששעת ההתגלות שלו מאוד קרובה. אסתר, פראו שווסטר, הרר וולפוביץ', פרויליין שווסטר, פיין, ארמסטרונג, אסתר. להטות יחיד ומיוחד במינו, אליי אסתר. נו, קומי. אסתר, אפ! ביקשתי ממך לקום. אסתר, אפ! לא ככה. על הרגליים. ומה אתה רוצה ממנה? היא לא יודעת לעמוד. אל תקשיבי לאסתר, אני אעזור לך. אסתר, אפ! נסי שוב. אסתר! את לא רוצה, את לא מסוגלת. תקשיבי לי, כלבה עלובה. אני עושה בשבילך הכל, ובפעם היחידה שאני מבקש ממך לעשות משהו חשוב בשבילי, את לא מסוגלת. את מסוגלת, אני יודע. אני הייתי כלב, ומה שלא ביקשו ממני הייתי מסוגל לעשות. קומי. אני לא מסוגלת, היא אף פעם לא עמדה. שקט, זה בגללך! אסתר, תסתכלי, כל אחד מסוגל לעמוד. וולפוביץ' מסוגל, ג'ני מסוגלת. פיין, ארמסטרונג, קליין, גרוס, כל הדגנרטים מסוגלים, ואת לא, אז מה? שרץ, עלוקה. אסתר, אני אעזור לך. אסתר? אפ! אופי מכאן, שאני עזרתי אותך. היא שלי בלבד. מותר לך להיות נוכחת לא יותר. השקידיה פורחת לידם, יש קרחת. ציפורים מראש. וחבר שאם את יכולה ולעמוד, לא, אסתר. אפ! אני אקרא לדוקטור גרוס. את לא זזה מכאן. את רק מעמידה פנים שאת כלבלב. אף אחד לא יעזור לנו, אף אחד. יש לנו רק זה את זו. הכל אבוד, ואנחנו עצמנו אשמים. אבל אנחנו צריכים לנסות פעם נוספת לקום. אולי הפעם זה יצליח. אל תתייאשי, ילדה. אל תתייאשי. אני יודע שאת תצליחי. אני יודע. אני קורא אותך כמו ספר פתוח.
את מוכרחה להאמין לי. אסתר, קומי. די, תפסיק עם זה, אדם, די. די, מספיק להיום. אני עייף. נמשיך בפעם אחרת. אמרתי די, מספיק. אדם? היא הצליחה. ילדה שלי, את גיבורה. את בן אדם. אדם, פתאום יש לי תחושה שאתה באמת אבא שלה. ואני? אמא. היא מדברת. אדם, זה היה נס! לא יודע, אני עייף. אדם, אסור לך להתעייף, אתה נביא! אדם, אמרת ששעת ההתגלות שלו מאוד קרובה. כמה קרובה היום, כן? ייתכן מאוד. אני ידעתי שאלוהים יבוא היום. אבל מאוד חשוב שזה יקרה במדבר. אבל איך נצא מכאן, איך בקלות, סילבסטר. יש כאן חור בגדר, מכאן מכניסים אליי את הוויסקי. אבל מאוד חשוב שזה יקרה במדבר. חשוב שנפגוש אותה דווקא במדבר. במדבר של התנ"ך. אוי. אחריי, פסיכים!
עוד מעט בוקר. תכף יתחילו לחפש אותנו. לא מדובר באנשים בריאים במיוחד. הם כבר עייפים. קר להם. אדם מוכרח לעשות משהו. לך, תתפלל לאלוהים, תגיד לו שיבוא כבר. יקמייס, נסה להעלל אותו קצת. אולי הוא יזדרז. מעולם לא ניסיתי להלל אף אחד. זה הזמן לנסות. למה לך התפילות שלנו? הרי אתה מכיר את כולנו בעל פה. ולמה לי, אלוהי צבאות, להלל אותך אם אתה עצמך, עוד לפני שסיימת לברוא את העולם, אמרת 6 פעמים כי טוב. לא אהלל אותך. עדיף שאעשה מה שאני טוב בו. אני אנסה לשעשע אותך. אספר לך אנקדוטה. 2 ילדים שיחקו בסוסים ואבירים. האביר רכב על הסוס וצרח, דיו, והסוס צנף, וכך הם שיחקו כל היום. הערב האביר הכניס חבל לפיו של הסוס ואמר לו, אתה קשור. ואז האביר הלך הביתה, והסוס המסכן נשאר ברחוב ובכה מפני שמהר מאוד הקשיח ונעשה קר, והוא מאוד רצה לאכול. מישהו ראה את הסוס ושאל, ילד, למה אתה לא הולך הביתה? כבר מאוחר, אני לא יכול, מלמל הילד כשהחבל בפיו. אני קשור. אז למה שלא תפתח את הפה, החבל ינשור, ותוכל ללכת? נכון, ענה הילד בעצם, אבל אז לא יהיה סוס. כבודו הבין את הפואנטה. לא. תראה, כבודו, בדרך כלל אני לא מסביר בדיחות. אבל הפעם אחרוג מהנוהג. האביר זה אתה, כבודו, והסוס, אנחנו, האנשים. כבודו ברא אותנו בתור שעשוע כדי לבדר את עצמו, רק שאנחנו, אלוהי צבאות, לקחנו את עצמנו ברצינות. אז אולי כבודו ירד למטה ויפתור לנו את הבעיה. כבודו שומע. השמש עולה. הלהטוט הזה תמיד מצליח לך. אז תעשה כבר משהו שכל היופי הזה יגרום עונג לעוד מישהו מלבדך. אני לא מבקש דבר בשבילנו, אנחנו שייכים לעבר. אבל הילדה, מה היא אשמה? תציל אותה. כבודו שומע? שומע. אז תתגלה כבר! זה הכרחי? הם רוצים לראות אותך. לא, אדם. אני אתגלה, אבל רק לפניך. אני לא רוצה לאכזב אותם. הם מחכים למשהו נסגר, ומדובר בסך הכל בי. מה אתה רוצה ממני, אדם? הרי אתה יודע שאני עצמי מתייסר כשאנשים סובלים. אדם! אתה כבר מדבר איתו. כן. גם אני רוצה לדבר איתו, רק שעודד לי מספר. מספר? בזה אוכל לעזור לך. כל ספר בעיר העתיקה יראה לך את החנות של דוקטור וייס. היא נמצאת מול הסנדלר. תשאל על וייס הזקן, זה שיש לו כלב בשם רקס. וייס יסדר לך מספר ליד ואת כל המסמכים הנלווים. ואז אוכל להיות כמו כל הנבחרים ולדבר עם אלוהים? להיות נבחר, מתי שרק תרצה.
הכל תלוי כמובן בטיב העבודה. למשל לספרה 7. בבירקנאו היא הייתה קצת מטושטשת. מיד רואים חלטורה. למען האמת, אף אחד לא מעריך היום עבודה אמיתית. הרי המספרים האמיתיים הוטבעו מזמן. כל כך מזמן שלפעמים נדמה שזה כלל לא קרה. אז מול הסנדלר בעיר העתיקה? כן, כן. אני כבר אמצא. תודה לך, אלוהים. אין בעד מה. אני כל כך שמח שבאת לבקר אותי, אדם. תודה. תודה לך. על הכל. זאת העבודה שלי. ואני משתדל לבצע אותה על הצד הטוב ביותר. השאר, רבותיי, תלוי בכם בלבד. אדם, דיברת איתו? כן. מה הוא אמר לך? שאנחנו צריכים לחכות עוד קצת. כמה? 2,000-3,000 שנה, לא יותר. מצוין. מצוין. אז אנחנו נחכה. העיקר שנדע שהוא מגיע. נחכה. אנחנו כבר נחכה, העיקר שנדע שהוא מגיע, ואנחנו כבר נחכה. העיקר שהכסף שלי לא מושבז לחינם, כמו שהייתה אומרת דודה פרידה. אלוהים, שלח לנו רפואה. את המכה כבר קיבלנו. ועכשיו, פראו שטיין, תורך. אדם? אני לא יכול, גרטן. אני לא יכול. הקרקס מלא. הקהל מצפה לי. חכי. חכי, גרטן. חכי. חכי! חכי, גרטן! אני רוצה להכיר לך מישהו! גרטן! אני רוצה להכיר לך מישהו! המופע של הרשטיין מתקרב אל סופו. ולסיום המופע, במקום אפילוג, יראה לנו אדם את הפרולוג. איך ההופעה שלי היום, גרטן? אתה נהדר, אדם, כרגיל. גם רות חושבת כך. ההתלהבות פשוט נשפכת ממנה. גרטן, חכי. אני רוצה להכיר לך מישהו. תכירי.
זה הר... קליין, פשוט קליין. קליין? כן. נעים מאוד, אני כן. גרטכן. נעים מאוד, אני קליין. סליחה, אני אדם קטן, אני לא יודע איך להביע את זה, אבל בעלך גאון. גאון? זה לא יכול להיות. מה זאת אומרת? זה לא יכול להיות. תקשיבי לו. האדון הזה עמד ליד הקרקס שלי, בדיוק כמו שעמדת את. ליד הרעיונות? אז ליד הרעיונות. לא, ספר לה בעצמך. קליין, פשוט קליין. זה קרה ממש לא מזמן, פראו שטיין. החברה שלי נטשה אותי. כמה עצוב. כן, זה באמת עצוב. לכן החלטתי להתאבד, והייתי עושה את זה. אבל אז נתקלתי במקרה בקרקס הזה, נכנסתי להופעה של בעלך והתחלתי לצחוק. צחקתי כל כך הרבה. סליחה, אני אדם קטן, אני לא יודע לספר. אתה מספר יפה מאוד, תמשיך. צחקתי כל כך הרבה עד שהחלטתי להמשיך לחיות. ולמחרת, הגורל האיר לי פנים, מצאתי לי חברים טובים, אנשים קטנים כמוני. מצאתי את מקומי בחיים. עכשיו יש לי תחושה שיחיה לנצח. זה מאוד יפה לך. תודה רבה. גרצ'ן, עכשיו את מבינה שהאיש שאוהב אותך, גאון, מושיח. כן, ואני אוהבת אותו. ההפסקה עומדת להסתיים. הר! קליין. נשיקות. ליפשיק. אני ורות רצות לראות את המשך ההופעה. שמור על עצמך. הר קליין. רצית עוד משהו? הר... נו, קליין, פשוט קליין. סליחה, כן. סליחה, אני אדם קטן, אני לא יודע איך להביע את זה, אבל אני ידידך לנצח. אני כל כך שמח, זה כל כך מרגש אותי. רגשות אחר כך. רגשות אחר כך. רגשות אחר כך.